אני כבר צריך להתרגל, להתרגל בעצמי. למה? כבר רכשתי את המצלמה, אז מחר מתחילים להשתמש בה. ויש לך חצובה. ויש, קניתי כבר. חדש, יופי. כן, מתרגל רכה. ויש לך כרטיס חדש? 64 קניתי לחום רע. וכמה זה יוצא לך? מה? ניסית אותו? זה חוט תמונה, משהו לא רגיל. וכמה זמן אתה יכול לצלם? לא, הרבה, 64 לפי חשבון זה... אז תקפת כמה הוא נותן לך? מה? כמה נותן לך בפועל לצלם? כמה זמן? לא יודע, איך אני יכול לדעת? כתוב. אה, כתוב? כתוב על הצג, כמה. לא כתוב. נסתכל, זה לך כתוב. אירו, סאון מן נכון אחר, אדוני אלוהי. לא רק הושב, לא על אסור מותר, לא על מותר אסור, על הכושל, ברור לכל בשמחה בחברי, אולי כושל או חברי, מתרום ומתרום, בשם עדן או אל עוד, אני רוצה להצליח. איזה רמת פועל מעשה להתפואר. אנחנו פרק עשירי, הלוכו. יוטט, יופ, בכתבי יד, תזן בדפוס, הורא גשת בענון, עמוד תרמת. הורא גשת בענון, בבורך ברוך נוחר, ומאמן מבריחו ביום במאמורו. הורא רבבה בקדושו מבורך, בבורך ושם במאמורו שכביו בבורסלו. חוק ומלוך הכל של הישב נוגב יוסיף, צוסיף ומעגע עצמו עליה. طبعا يا ما تشوفوا لا لا ما تحدث لي اربع ثلاث مرات على سبعه شام عاد الدين كما مر في الفضاء ما انا شيء هرى قشت بعن المضاريخ برق زخر بريث ونامن ببريث ويوم بما مر هرى لبن بحدوش ومضاريخ بروح اشر بما مر بروح حوقيم وبروح بي وكل سبعهم חוג זמן אותן לאום שלא ישנו את תפגיד האותם שעושים ושמחים לעשות רצון הגניהם. ועלי אמת שפעולו אותן אמת, וללבן אומר שתתחדש ליאור עתה תפחת לעמוס הבטן. שהם עתידים להתחדש כמותו ולפואר ליוסחם על קוד מלכותו, ברוך מחדש חדושים, סימון טוב תהלונו וכל ישראל. הורו הגשת בעונון. כשם שלנו. כשם שלנו ברגזים. מבורך זוכר הבריס, נאמון בבריתו גיום במאמורו, פושוט, נכון? ולמה מברך גיום במאמורו? כי הדגשתי נותתי בענון, ולזכור, בעצם סימן לכך שהקדוש ברוך הוא מרחם על בריאותו, וכבר התייחס הרמב"ן לזה, על בריאותו, וכבר התייחס הרמב"ן לזה שזה בעצם גם פעולה טבעית בסך הכל. כי כאשר יש עדים, וכאשר יש שמש, וקרני השמש פוגעים בזה, זה יוצר צורה כזאת. הערה מסוימת, חשובה, של הרב שלמה צדוק, הרואה קשת בענן. למה קשת בענן? תגיד קשת. ודווקא אומר קשת בענן אחרי הגשם, אבל לא צבעי הקשת המשתקפת עקב קרני השמש בכביש. וכל שכן אם מלאכותי, לפעמים יש שמן בכביש. בממטרות. ואז אתה רואה או בממטרות, אתה רואה גם גשת. אז אולי נברך על הממטרות. אני הייתי משחק עם... נכון או לא? עם הצינור ומשחק עם הקשת. אז גשתי לו את הדיבה ענן. כן. כן? שמתוכן הברכה משמע דווקא על קשת הנראית בענן אחרי הגשם, שהברכה אחרי הגשם. כמו המבול. כן? שהברכה עולה או זוכר הבריס מתכוונת לבריז השם לנוח. ולכן אי אפשר לברך על קשת שנראית בצינור, בממטרה. כן. שכל פעם שירד הג'שם הוא יפוסק בטרו הגשת ולא יהיה הג'שם עוד למבול. ולא כותב רבנו שאוסר להסתכל בגשת כבשת התלמוד כמובו בשולחן ערוך. משום שמבין שם מה שאומרו, המסתכל בגשת עינו כהות, הכוונו על עניין מראות הגשת הרוחניים, שמתבונן בעניינם אלוהים עמוגים שאינו מהירים לו שג'ורם שעיני שכלו יחוו. או זה יכול גם להתפרש כמעשה בראשית, במה שגדול ממנו. אז איפה העולם היה? ומי אמר לו שיבה? ולפעמים זה כבד לאדם להיכנס לשאלות כאלה. זה באותו עניין, באותו עניין נאמר, המסתכל בקשת. לא, אבל זה פירוש. פירוש, פירוש. בסדר?
עוד בעניין הזה, חיי אדם, חיי אדם מביא אותו המשנה ברורה, כותב שאם אדם רואה קשת, לא יאמר לחברו, ראיתי פה קשת. למה? כי זה עבירה, אחרי זה גם הוא מסתכל, אני אבקיע עוד. אבל הדבר הזה לא נשמע, ולמעשה אין שום בעיה לומר לחברו שיראה את הקשת, למה? הוא מזכה אותו בברכה, מה יש? ראיתי גשם, וכך מעלה גם הרב עובדיה, כך מעיד הרב יצחק יוסף בשם אביו, שאין בעיה בדבר הזה, גם הרב הנאמן פסק כך, שאין בעיה בדבר הזה. לאחר מכן, ממשיך רבנו, הרואה לבונו בחידושו. מהו בחידושו? יש בזה שלוש דעות. דעת רבנו בחידושו? מה זה בחידושו? חדשה. יפה. וכך כותב גם העריץ ומביא עוד מפרשים שכך מדייקים ברמב״ם. חידושו זה בתחילתה מיד. ויש את שיטת הרשב"א, אלא אם אפשר מסכת פסחים, אני יודע לך, תחילה. ויש את הרשב"א והר"ן, ותלמידי רבנו יונה, שהם פוסגים שרק משלושה ימים הוא יילך. ואגב, מי שפוסק שלושה ימים, לאחר שקלו שלושה ימים, דהיינו ליל רביעי. כי פה היו פה מחלוקות בבית הכנסת. רצו לברך ביום השלישי, ופה מי שהולך ליל שלישי, אלה שנוהגים, לפי מנהג הבלדי הפשוט, שנוהגים מליל שלישי, מיום שלישי ויילך, הכוונה, מליל רביעי הוא יילך. עכשיו, למה? כותב מעריץ, עד שיאותו לאורו. עד שיאותו לאורו. מה זה עד שיאותו לאורו? כוונה שיהיה הנאה. כי כאשר הלבנה היא חרמש דק, אז לא מספיקים להנות ממנו. אז ראשית כל, מה אנחנו נטען לדעת הרמב״ם? מי צריך אותך שתהנה ממנה? אתה משבח את הקדוש ברוך הוא על מהלך הלבנה ועל מעשה הסבועותו וכל ה... כל המהלכים של גרמי השמיים. מי צריך אותך שתהנה ממנה? זה תלוי את זה בהנאה? מה זה נר של האבדולות? עד שיעוזו לאורו? כך נראה לי שנענה לדעת הרמב״ם, לא? דבר ראשון. גמרא. אה? גמרא. כן, הגמרא לא אמרה בחידושו. מה זה? לא, אבל הגמרא לא אמרה בחידושו. בזמנו, הגמרא אמרה. בזמנו. אז בגלל זה הזמן שלה. עד שיעוזו לאורו, אבל לא הצריכו את זה. לא הצריכו. דבר ראשון. דבר שני, לפני אולי 6-7 שנים, סחתי את מחלוקת הראשונים האלו בפני אחד התלמידי החכמים בכולל, והוא אמר לי משהו נפלא, ואני זוכר את זה, והנה עכשיו אני מציג את זה. הוא אומר לי, שנייה, אז מה הראשונים טוענים כנגד הרמב״ם? שעד שיאותו לאורו, וזה צריך שלושה ימים, שיהיה לה כבר הנאה מסוימת. הוא אומר לי, יש גמרא במסכת פסחים, נזכר בזה, הוא תלמיד חכם רציני. ואני אקרא לכם. הנודר מן האור. אדם שנדר שלא ייהנה מהאורות. אסור באורון של כוכבים, אסור ליהנות באור של כוכבים, אפילו שהוא כזה כזה קטן. נדרת מהנאה? אין, כל הנאה במשמע. מה, לבנה בחידושה יפרחות מכוכב? בשמי השמיים? זה לא ראייה עצמה אפילו לשיטתם של אותם ראשונים שטוענים עד שיאותו לאורו. אז הנה, אסור באורון של... זאת אומרת, יש פה הנאה מסוימת. נאה, לא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שכל יום דברו. בכל אופן, אני נהניתי מהראייה הזאת. עכשיו נתחיל קצת בביאור הג'רסו. כן? אשר במאמרו, אגב, מה למעשה? למעשה המנהג הוא מיום שלישי הוא יילך, כוונה ליל רביעי. אישית, אם אתם שואלים אותי, אם, פשוט זה לא קורה הרבה, אבל כשזה כן קורה ואני נזכר ואני כן רואה את הלבונו לפעמים, במיוחד אם זה יוצא מוצאי שבת, אז אני מברך לעצמי. אני מעדיף בזמנה. למה? כי כתוב בגמרא, לפי פירוש הרמב״ם שבזמנה הכוונה בחידושה, שמי שעושה כך, כמקביל פני שכינו. למה אני אפספס את התועלת של מקביל פני שכינו? ולמה זה מקביל פני שכינו? למה זה מקביל פני שכינו? כי הוא בעצם מעיד
על זה שהקדוש ברוך הוא משדד את כל המערכות ויצר את העולם בששת ימי בראשית, והוא זה שמניע את כל את כל העצמים והגרמים. אז הגרסה היא כך: ברוך אשר במאמרו בראש החוגים וברוח פיו כל סבאום, זה פושוט. חוג זמן עושה להם שלא ישנו את תפגידותם. ססים ושמחים לעשות רסון גוניהם, מה זה רכים, ססים ושמחים, אלא שמתוך, כמו שאדם סס ושמח, אז הוא עושה בהתלהבות והוא לא מפספס והוא לא זה, כך גם הם עושים את זה בתדירות ובזה בלי שינוי. חוג זמן עושה להם שלא ישנו את תפגידותם, שהסיבוב הוא תמיד תמידי והוא תמיד באותו מסלול וקבוע. פועלי עמד שפעולותם עמד. והג'רסו כך היא גם בג'מארו שלנו. ואילו אחינו הספרדים גורסיים, פועל עמד שפעולותו עמד. למה? כלפי הקדוש ברוך הוא. כלפי הקדוש ברוך הוא. מה? כלפי הקדוש ברוך הוא. הרב שלמה צדוק מסביר כך נוסח רבנו והתלמוד פועלי אמת, וכך אגב כתב רבנו מנוח שהגרסה הנכונה פועלי אמת, והיינו שמוטבעים מאיתו יתבורך בתנועותם בדיוק וללא שינויים בפעולות תנועותם ומסלוליהם, וכל השבוח מכוון לפועלם שמיהו השם יתבורך ולא נועם חס ושלום. ולפי זה אין צורך לנוסח הרן והריף פועל עמד שפועל לא תועמד. וגם נשים יכולות לברך ברכה זו? לא שאמרנו חייבות, יכולות או לא יכולות? יכולות, אבל הם לא מברכים, אף אחד לא מברך. אני נהנה לפחות זה, כשאני שואל אתכם, נו נהנה, אתם יושבים לי ככה. אז אני אקח ואני אלך למישהו אחר, שיהנה מהחידושים. מורי נדרש לשאלה הזאת, אני צוחק. יש אברך בכולל עכשיו שרואה את השיעורים על הסדר, והוא מקשה לקושיות, הוא בא, אבל אמרת כך, והמנהג בתימן כך, ספרדי. תוכל לעקוב. ברכת הלבנה, יש מחלוקת ראשונים האם נקראת מצוות עשה שהזמן גרמה בנשים פטורות, כמו כל מצוות עשה שהזמן גרמה, או לא, או שזה מצוות עשה שאין הזמן גרמה, והיא חייבת. ואין זה פשוט לומר שהיא מצוות עשה שהזמן גרמה. לכאורה זו מצוות עשה שהזמן גרמה, כי הוא מתחדש כל חודש, פעם בחודש. כי המציאות גורמת אותה, שהירח נסתר ואז אין שום אדם יכול לברך. כאילו, המציאות גורמת שיתחדש. אני עדיין לא, אה? כמו שבת, שבת גם המציאות גורמת ש... זה יקרה כל שבת. ואז זה לא נחשב כמצוות עשה שהזמן גרמה. כן. בסדר? אז אתה מבין את דברי מורי. כן. טוב? ואם אנשים עמדו ליד הגברים בתימן, הכוונה, שמעו את ברכת הלבנה של הגברים, ודאי שהם לא מברכות בעצמם. ואין ללמוד ממנהג נשות תימן ולומר שחייבות לברך ברכת לבנה? עכשיו אני לומד מההמשך. לא רק שלא חייבות, אלא שגם לא יברכו. מפני שיש כאן ספק ברכות להקל. אני לא ראיתי אמא שלי עומדת ליד אבא שלי בלבן. עזוב! בסדר, עזוב. אני שואל שאלה, בואו נהיה עכשיו ריאלי. באה אישה אומרת לי, אני רוצה לברך. מותר לך? אז היא יכולה לברך על ברכת הגשמים? על רעמים היא יכולה לברך? כן, יכול, יפה. לפי דברי מורי, היא לא יכולה לברך פה. הרב שלמה צדוק אומר, היא יכולה לברך. היא יכולה לברך. איפה זה? וגם נשים יכולות לברך אף שהזמן גרמה. למה? ברכת השבוח היא. סיבה פשוטה. ברכת שבוח נשים יכולות לברך, אפילו אם זה מצוות עשה שהזמן גרמה. כי הן לא אומרות אשר גידשנו במשוותו. ליטול עולה, והן לא יכולות. מי ציבה אותך? מה מברכת? תתלי בלי לברך. אל תתלי, לא צריך כל עיקר, כן? הדברים האלה לא טובים, אבל בסדר. לברך לא יכולות. כן? וכמו כן, ברכת החמור. אותו רעיון, אותו עניין. זה לעניין הזה, למה סגרתי? צריך להיות פתוח. הלאה. עכשיו,
איך, את, איך, איך אנחנו רגילים לקרוא? אני רוצה שמי שיש לו כן גרסה ויכול להגיד לי את צורת הקריאה והפסיקים שיגיד לי, מי שלא, שלא ינחש. פועלי עמד שפועלותון עמד וללבונו אומר שתתחדש להיות עתר תפארת לעמוס הבטן שהם עתידים להתחדש כמותו. מי, מי, איפה אנחנו שמים את הפסיקים בקריאה? איך שקראת עד עכשיו? ככה? רצוף. וללבונו אמר שהתחדש להיות עתר התפארת לעמוס הבטן שהם עתידים. וללבונו אמר שהתחדש להיות תפארת לעמוס הבטן. אבל זה הפסיק זה, ללבונו אמר זה פסיק קטן. זה לא... אז יש הערה של האחרונים, אומרים תגיד ככה, שים לב. וואלה, לבונו אומר שתתחדש להיות עתר התפארת לעמוס הבטן. לא, שמע מה הסברה פה, אז לא, אין בעיה, לא חייב לעשות פסיק. בואו נבין את הרעיון לפחות של הברכה, שיצא לנו פה רבע. הקדוש ברוך הוא אמר ללבונו להיות עתר התפארת לעמוס הבטן? מה פתאום? הקדוש ברוך הוא אמר ללבונו שתתחדש, פסיק. ולמה? להיות. להיות עתר התפארת לנו, אנחנו, הנביא ישעיהו קורא לעם ישראל עמוס הבטן. ולמה היא תפארת לנו? כי היא חוכמתך ובינתכם לעיני הג'ויים, שאתם יודעים את חשבון הכאב והלבנה עוד לפני שהיו אסטרונומים בעולם. ואם אני לא אעשה פסיק, זה אותו דבר. אין בעיה, אני מדבר מצד הרעד. אין פה איסור. זה לא הנקודה ולא הפסיק. כן, נו. אני יודע מה אתה מתכוון. קרסה מה ביום ומו לילה. כן, נו. אני יכול לראות את זה? קרסה מה ביום ומו לילה. יש פה את זה, אה? בוא נמצא. תקלה למבואר, כותב כך. פועלי עמד שפועלותון עמד, וללבונו אומר שתתחדש להיות עתר תפארת לעמוס הבטן. כמו שאמרת, שאין פה פסיק, אין פה פסיק. גם אני זוכר שככה קוראים. גם אני זוכר שככה קוראים. אבל מבחינת הרעיון צריך לדעת לפחות את הרעיון. לא חייב לעשות פסיק, בסדר, לא קריאה בתורה עם העמידים וכו'. בסדר. טוב, כפי שאנחנו רואים ברבנו אין את כל הקפיצות והדילוגים והריקוד, זה מובא ממסכת סופרים. ובואו נראה, גם אורי, גם הרב צדוק התייחס לעניין הזה. כן, זה לא אומר שאנחנו לא נעני, אומר, מלמד פה מה היסודות של ההלכה. אפשר לעשות הכל והמנהג גם לעשות כך, אבל לומדים את היסודות של הדברים. קצת התעמנו פה. כשאני מברך לבד, אני אומר רק את הברכה. אני גם לא אומר את ההקדמה. כשמברכים בציבור, אומרים את ההקדמה. אמר רבי אל כך ממרינאו מעומד. אנחנו לא אמרנו ממרינאו. איך אומרים? אל כך מעומד. אל כך מעומד, סליחה. אז אני גרסתי את הגמרא. אל כך מעומד. אבל כשאתה מברך לעצמך, לא אומרים. בדרך כלל שעושים את זה ברוב העם, וזה ציבור, אז יש בזה, לא זוכרו להגביל פני אביהם שבוע פעם בחודש די יום, יש בזה שבוע. כשאדם בעצמו לא חייב לומר. לא מופיע גם ברבנו. כך הוא נוסח ברוכו בכל כתבי היודו עתיגים. כמו שראינו עכשיו ברבנו, כמו שגם אצלנו מופיע. וכוחו בג'אמה רוס הנדרין בשינויים גלים ששינו שום המדפיסים כדרך ששולחו יד ג'אם בדברי רבנו. וברסאג' בשינויים רבים. בכל האופן, ג'אם ברבנו ורם ברסאג' אין כל ההוספות שבמסכת סופרים ולא הרגידות בו האמירות. ואשר בסידורי ספרד ואשכנז הוסיפו עליהן כהנו וכהנו אמירות רבות המופנות על היורח עצמו כשם שאון אומר רגדים כנרדיך ואינו יכול לך ג'עביך. בעוד שנוסח ברוכו, לפחות נשים לב לזה, כל כולו מופנה כלפי השם ברוך הוא. אז כל התוספות מדבר על הירח עצמו, אבל אתה רואה שהתוכן של הברכה כלפי הקדוש ברוך הוא. במיוחד לנוסח הספרדים פועל עמד שפועל לא זו עמד. אז מה קרה? פתאום הולכים לשבח את הירח. גם בסידורי תימן הו עתיגים, מורי מדייק, הו עתיגים. כי בסידורי תימן מהמאה ה-17, אולי ה-18 ודאי, כן, אולי 18 יותר, כבר נכנס הנוסחים וכל התוספות האלה שבמסכת סופרים. לא כל הברכה, לא כל הברכה כולה מופנה כלפי הקדוש ברוך הוא. חלק. למשל, סוסים מוסמכים לעשרת עשם גניהם. כן, גניהם! זה שבח לקדוש ברוך הוא. מי? לא, אתה מתאר את מה שהם עושים. אתה מתאר את מה שהם עושים, ככה אתה משבח את השם. תראה איזה חיל יש לך. אתה מתחיל את הברכה, ברוך אתה השם, אשר במאמרו בראש החוגים, ובריע את כל צבאום, ואותם הצבאות שעשית הם עושים כל מה שאתה אומר להם. זה שבח לקדוש ברוך הוא. לא משבח. כן? אין שום אמירות, וכלשון הש"ס והג'אונים הוא רבנו. בסדר? זה
בסדר? זה לעניין הברכה עצמו. ואנחנו חותמים ברוך מחדש חודשים. מה זה ברוך מחדש חודשים? קודם כל ראיתי הרבה, גם בראשונים, גם באחרונים בעיקר, קוראים לזה גידוש לבנות. תדעו לכם, אנחנו אף פעם לא מקדשים את הלבנה. את גידוש הלבנות הפסיקו לגדש כבר בזמן שבית המקדש נחרב, כמה שנים אחרי שכבר עברה הסנהדרין ליבנה, ואז כבר בטל הגידוש לבנו, כמה שנים, כמה עשרות שנים אחרי חורבן בית המקדש. אנחנו מבורכים את הלבנו. ההבדל הוא שלגדש את הלבנו זה לגדש את החודש, לא שיש לך כבר חודש מתוכנן על פי חשבון מראש. ודבר שני, שגידוש לבנו זה מדאור איתו גידוש החודש, וברכת לבנו היא מדרבנן. בסדר? שני דברים שונים. אז סתם, אנחנו אוהבים לדייק קצת בלשון. לא גידוש לבנו, ברכת לבנו. אגב, אחד מהזה שהוציאו פה כתבו ברכת לבנו אצלנו של נוסח תימן. אתה רואה שגם התמונה של חסידים שם. אז בגלל זה. ישבת, ברוך דעתו, שישבת דעתי. אני לא זוכר אצל תימנים שהיו אומרים גידוש לבנו. לא אומרים גידוש לבנו. ברכת לבנו. מעריץ כותב, סליחה, רבנו כותב שהגרסה היא מחדש חודשים. מה זה מחדש חודשים? ברוך אותו השם, מחדש לבנו. מה זה מחדש חודשים? יש לנו משנו, מסכת ראש השונו. האוב ובנו, שם כתוב ששניים צריכים לבוא ולהעיד על הלבנה. האוב ובנו שראו את החודש, באים להעיד. אז החודש הוא לבנו. החודש הזה לא חם, הלבנה הזאת לכם ראש חודשים ככה שהיא תראה בצורה כזאת. דמות לבנו או לא, בסדר? הלכה הבאה, יש פה עוד שאלות לגבי הנוסח והזה? אפשר להמשיך. וסורי לבחור מעומד על החודש מנו כאילו יקביל פני שכינו ולמוק לרחול בלילה ראשון נשגל בלחול עד שישה עשר יום בחודש עד שתימור יתרים אותו וסורי לבחור מעומד ולמוק על החודש בזמנו כאילו יקביל פני שכינו ואם לא ברך עלו בלילה הראשון יש לו לברך עלו עד שישה עשר יום בחודש עד שאתם מולד תרים אותו. אומר רבנו, הברכה הזאת צריכה להיות מעומד מפני שיש בעניין של הקבלת פני שכינו. בסנהדרין, למד בית, אמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו כאילו מגביל פני שכינו. אתם רואים בזמנו, מה זה בזמנו? אני מבין את המשמעות בזמנו, הכוונה בתחילת החודש, כמו שראו יותר. למה, מגיע המלך, מה, אתה תחכה שהוא ייכנס לעיר, יעשה סיבוב, ואז אתה תעשה טובה שאתה בא, ישר אתה בא. ומברך להעיד על הקדוש ברוך הוא שהוא בורא שמיים וארץ. אז בזמנו, אז אני אומר למה שנפספס? יש כאלה מאחרים אותה לאחרי יום כיפור, כך גם מנהגנו. הרב עובדיה בחזון עובדיה, לא רב עובדיה, כולם מביאים את זה. אבל הרב עובדיה אומר, אלה שיעדיפו לברך אותה לפניהם, יש להם סברה נכונה, למה? תן לי עוד מצווה, כתוב יום כיפור מכריע, תן לי להכריע אותה בעוד מצווה, למה לחכות עם המצווה הזאת? אתה דבר על שעבה. למרות שאפשר לענות על זה, מכריע. למה אפשר לענות על זה? כי מה שאני עשיתי שנה שעברה הוא יעלה לי להשנה, ומה שאני עכשיו עושה יעלה לי לשנה הבאה. יפה עוד לא. אם אתה הולך תמיד ככה זה מסתדר. יפה עוד לא. כן? כאילו מגביל פני שכינו, לכן נאמר אותה מעומד. ואם לא ברך עלו בלילה הראשון, חייב לברך עליו בלילה או אפילו ביום? לפעמים הוא נראה סמוך לזריחה. לא, לזריחה אתה כבר לא יכול, סמוך לשקיעה, כי לזריחה הוא גם נראה סמוך. שעה לפני השקיעה, שעה וחצי. זה כבר ביום חף משהו. שעה וחצי לפני השקיעה. כן, אפשר לברך עלו או לא. ברבנו אין יסוד שאסור לברך עליו ביום.
וגם באלקוד יוסף כותב שאם יש חשש שיעבור הזמן, אתה יכול אפילו בזמן של אחרי שקיעה ואחר... בוא נהיה ככה, גם איך הוא כתב שם? בין עלות השחר להונס החמו, אתה יכול לבורך עלו. אבל במציאות, איך יכול להיות שתברך עליו בין עלות השחר להונס החמו? למה? ביום האחרון, בימים האחרונים. בימים האחרונים אתה לא יכול לברך עליו. מתעזן והוא ילך כבר לא יכול. לא יכול, כן. תעזן, אחנה. צריך להתבונן את זה. כך כתב. בכל אופן, לפני עלות השחר, יכול, וגם כשה... סליחה! בין... מה הבעיה? יש מציאות כזאת. שמה? שהוא ייראה אחרי עלות השחר, עת עזן. למה שלא? כי יש זמנים שהוא... הרי ביום הרי, איך זה הולך? הירח מתחיל ונראה ביום הראשון כחצי שעה בערך אחרי השקיעה ונעלם. יום למחרת הוא מוסיף עוד 40 דקות. אחרי זה הוא מוסיף עוד 40 דקות וכן הלאה. אז כן, עכשיו שאני חושב על זה, יכול להיות שבאמת באזור י"ד-ט"ו הוא כבר נראה סמוך גם לעלות השחר. בסדר. הבנתם איזה חשבון רציתי לראות? מתי באמת בפועל, כי אם זה היה קורה רק בי"ז שהוא נראה בעלות השחר, אז כבר מה נותן לך? אתה כבר לא יכול לברך. ביום השלישי, לפי מה שאתה אומר, הירח נראה שעתיים? שלוש. רואים אותו כל הלילה? לא. לא, ביום השלישי. ביום השלישי אתה לא תראה אותו כל הלילה. לא רואים אותו כל הלילה? ביום השישי, שביעי, אתה כבר תראה אותו. עכשיו תשים לב, תבדוק. תבדוק. תבדוק עכשיו. תבדוק, דוק ותשכח. מה? דוק ותשכח. תבדוק. תבוא, תפרסם אותנו פה ברבים. לא, אני... בלילות יש לי... רואה פעם נראה. אין בעיה. זה אסטרונומיה, אין מה להתווכח מזה, זה מציאות. בוא, חייפה, עשית הירח באמצע הלילה, אבל כאילו... למה לחפש אותו שיש את זה? כשעושים ניווטים, מה? עושים לו... עושים לו אור הירח. נכון. מתי פעם אחרונה שעשינו ניווט? עשינו לי. זה גם איזה ימים, תלוי. מה? תלוי איזה ימים. אני לזה לא שמתי לב, כאילו... אמצע החודש, תראה אותו... לא, אני רואה אותו גדול, אבל לא ידעתי שגם הזמנים משתנים. משתנים. ואם לא ברך עלו בלילה הרי... מה זה בעצם? מה זה שאנחנו רואים את הירח? אנחנו רואים, גם כשאתה רואה ירח מלא, אתה רואה חצי ירח. כי השמש מאירה, ואנחנו רואים את הירח, שבעצם את ההשתקפות של השמש על חצי הירח. זה כשהוא שלם. אנחנו קוראים לזה שלם. כשאנחנו רואים אותו חרמש, אז זה מכאן, כשאתה רואה אותו יותר יותר, כשאתה רואה אותו חצי חרמש, כמו יותר, הוא נמצא פה, כשהוא שלם, הוא נמצא פה, כי השמש מאירה עליו, כן? וכאשר הוא הופך כאן, אז הוא הופך להיות במקום ככה, הוא הופך להיות ככה, עד שהוא נסתר מעינינו, הוא מגיע בינינו לבין השמש, ואז אתה לא יכול לראות אותו, כי השמש לא מאירה עליו. ולעולם לא אנחנו רואים רק צד אחד של הירח. לא עולם, רואים רק צד אחד של הירח. רק צד אחד, נכון? לא רואים את הצד השני. ואי אפשר לראות את זה, נכון? הוא חשוך. הוא לא מסתובב. הוא לא מסתובב סביב עצמו? לא. לא. לא, הוא הולך ככה. הוא הולך ככה? הוא לא הולך ככה, הוא מסתובב לערות. זה לא כדור הארץ. כן, הלאה. כך הוא נוסח ההלכה. שמה? שמברך עד 16 עד שתמלא פגימתו. למה אתה אומר עד שתמלא פגימתו? תגיד, 16. וחבון אותו בו אמרו עד 16 ולא עד בכלול. שהרי סיים עד שתתמלא פרימותו. מתי מתמלא פגימתו? מתי הופך להיות מלא? ככה, תדבר. תדזן, הוא כבר הופך להיות חסר מעט, לא תמיד, קשה לזהות את זה. במיוחד למי שאין ראייה, חדה לא יזהה את זה, כי תדבר, תדזן זה מאוד סמור. י"ז אתה כבר ניכר הפגימה שלו. לכן יש פוסקים שאומרים שגם בט"ז אפשר לברך. חולקים על הרמב״ם. הבירור הלכה מביא. עיין בכנסת הגדולה שהביא בשם קצת מפרשים וגם הצד בכלל, וכן ביד רמה, זה ראשון. ואף שאין הלכה כן אלא שגם בט"ז יכול לברך, ואף שאין הלכה כן אלא כהמחבר והרמה, אנחנו נראה שמצרפים את הדעה הזאת לעניין אחר. מצרפים אותה דעה. אז כך מורי מדייק, ובליל ט"ו מתמלא פגימתו, והוסיף עד שתתמלא. למה הוא אומר עד שתתמלא? יש פעמים שאפילו בי"ג אנחנו כבר לא יכולים לברך. עברו י"ג יום. כיצד? כי אנחנו בודקים מהמולד. או, הימים נחשבים מהמולד, לא מראש חודש.
המולד לפעמים הוא קודם לראש חודש. מה זה המולד? לפעמים יומיים לפני. מה זה מולד? מולד זה מתי שהוא כבר נראה בהתחלה. יש מולד אסטרונומי ויש מולד שנראה לעין. אנחנו מדברים על המולד הנראה לעין, נגיד עכשיו. אז מתי שהוא מיד נראה, ולפעמים זה עדיין לראש חודש, כגון. כי פעמים שם מתמלד פרים אותו בליל יג' איך? ישמיעונו שאינו לבורך אחריכן קרון שמולד תשרי אחר חסות ביום חמישי היינו ב-12 בצהריים זה המולד עכשיו אתה לא רואה אותו מפני שזה ביום כמובן, כן? שראש חודש נדחון ליום שישי עכשיו שראש חודש שישי וזה תשרי ראש השנה לא יכול להיות ביום שישי לא עדו ראש לא יהיה ראש השנה לא באלף, לא בדלת ולא בבב ושוב לא עדו ראש השונו ונדחו ראש השנה מתי נדחה ליום שבת זוכרים? יש לנו לפני שנתיים שלוש היה לנו שלא תקענו ביום הראשון כן? כוח שבליל יג' אחרי י' ג' יום מראש חודש שהיה בשבות נשלם מילואו אז באותם חודשים אנחנו צריכים לשים לב לזה אנחנו לא יכולים להגיד אה תזן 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 זה לא פטנט צריכים לדעת מתי היה לא, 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 בלוחות, בלוחות, אני לא ראיתי את כל הלוחות, אבל לוחות מדויקים כותבים לך עד מתי, עד כאן אפשר לברך. זה סקל, סף זנון גרי. נכון? כן, זה לא קבוע. לא, לא קבוע, בכלל לא. ומשמע דברי רבנו, דלחת פחילו ולמסוו מן המובחור, לבורך בליל ראשון. ורג אם לא ברך בליל ראשון, מבורך הולאו. והכי דייק לשון הג'מר לו. כל מבורך על החודש בזמנו. וזמנו הרי לימדונו חזל בפרק שני דראש השונו על החוש המינית. בזמנו הוא ליל 30 לחודש שיוסף. וכך נהגו אבותינו לבורך מיד בליל ראשון. איך אתה אומר את זה נהגו אבותינו? אנחנו נוהגים לעשות את זה מיום שלישי. מתכוון מורי, כך נהגו אבותינו לפני השפעת, לא מגיד השולחן ערוך, כי השולחן ערוך מיום שביעי. לפני השפעת שיטת מעריץ או השפעת הדפוס, שנכנסו שיטות. זה לא נכון שכולם נהגו... לא כולם. בשלישי. לא כולם נהגו בשלישי. הרבה נהגו אחרי שביעי. נכון. שעמי. שעמי. שעמי נהגו אחרי שביעי. לא, גם בלדי. השפעת. גם בלדי, אחרי שביעי. איש הוגה הדבר ולא יאומר. תמחוק, תמחוק. זה לא השתמע. שכוח קודם בסידורי תמונו עתיגים. הוראה את היורח בעת שירואה בראשית כל חודש, תראו איך כתוב בסידורי תמונו עתיקים, מבורך. וצריך לבורך על החודש מעומד. ואם לא ברך על החודש בלילה הראשון, יכול לבורך על החודש עד תום. שימו לב איך שינו, לא כתבו כמו הרמב״ם. עד תזן עד שתתמלא פגימתו. מן איפוי לשון כדי שלא נתעה. עד תום תתבב יום. מן החודש, לא תזן. תזן זה בעצם י"ו, כן? אנחנו הזכרנו שכבר בראשונים, וכך חכמי תימן נהגו, לא היו אומרים תזן. י"ו. כן. כן? אך רסאג' בסידורו כותב, ועל היורח כאשר נראו מן הלילה הרביעי. הנה, מה זה מן הלילה הרביעי? כשיטת הראשונים שאומרים יום שלישי, הכוונה ליל רביעי הוא יילך. גם מפה ראיה, שהולכים לפי ליל רביעי ולא יום שלישי מקצת היום, שיגמרו שלושה ימים שלמים. לכן היה פה ויכוח בבית הכנסת, אז הרב יפי אמר לי, נו מה אתה אומר? אמרתי, ליל רביעי, שלושה ימים שלמים. נכון? מסכים עם העניין הזה. ועכשיו אני גם רואה שזה רסאג', לא ידעתי. כותבו על היורח כאשר נראו מן הלילה הרביעי עד ליל ארבעה עשור יבורך, ובג'מרו אמר רבי יוחנן כמו מבורכים על החודש עד שתמלא פרים אותו, וחמו אמר רבי יעקב בר עידה אמר רב יהודו עד שבעה. מה זה עד שבעה? זה תתמלא פגימתה. איך? שבעה... כל הזמן היא ככה, עד שהיא תהיה שם. עד שהיא תהיה כמו קשת, כמו יתר של קשת. זה תתמלא פגימתה. אז כל הפגימה הזאת היא התמלאה. כן, התמלאה, בדיוק. נהר דעי אמרי... נהר דעי... עד שישה עשור. ותרוויהו כרבי יוחנן סביר עולהו. הלא מהווה כי יתרו, כוונה כמו יתר, הלא מהווה כי נפיו, כמו נפה, עגולה, שתראה כך. ופוסק רבנו כנער דעד הרבים מנהו, וכן פוסק ראש. כלומר דבות הרהכי לא שייך לומר מחדש חודשים, שהרי כבר נושנתי. וחודב רבנו מנוח עד תזן ולא תזן בכלול, שהרי אחר שעוברו תתוו יום, נתמלא פרים אותו והולכת הולך וחוסור.
כמו התיבה של נוח. דהגי מולן, אין חידושו של לבונו, פחות מחפתת יום וחסי, דהיינו, חפתת יום ו-12 שעות, ותשצג חלקים. למה שתשצג חלקים? כי תטרף חלקים זה נחשב שעה. ואם לא הגעתי לתטרף שזה 1080, אז עדיין לא הגעתי לשעה עגולה, אז עושים את זה חלקים. כמו ש-60 שניות זה דקה, אז כשאין לי דקה, זה קודם 30 שניות, 4 שניות. פעם חלקו את השעה ל-1080. כן, וזה יותר, כאילו, עוד יותר דיוק. חילוק של שעה ל-1080 מאשר ל-60 שניות, זה. למה? 3,600 שניות יש לנו שעה. בשעה, אני עשיתי את זה ביחס. כל חלק ב-1080 זה... לדקה 60 שניות. נכון, אתה צורק, לא... כל 1,080, כל יחידה ב-1,080 זה 3 שניות ומשהו. נכון, נכון. יש יותר. אני עשיתי לדקה 60 שניות, פה תשצג, אמרתי יותר, אז 1,080. לא, זה ביחס לשעה. בסדר. ורואיתי מי שכותב, דהדי איתה בג'מרו עד כמה מבורך, היינו אם לא רואה את היורח כבון שחיסו הוא ענונים. לכאורה משמע כן, לשון רבנו שכותב אם לא ברך. ומור על השולחן ערוך פוסה קרי גיטיליה, שאף לך תחילו לא יבורך, אלו משביעי. וכך מסק פסק מרן, בסימן תף, חף, וו, עדיין מותיים מבורכים עולהו, עד תזן יום מיום המולוד. אין מבורכים עולהו עד שיעברו 7 יומים עולהו. ואומר מרן, עד מבייתי עד תזן יום מיום המולד, ולא תזן בכלל, כמו הרמב״ם. עכשיו, ממתי מרן מחשיב משעת המולד מעט לעט או מיום ליום, מחודש לחודש? מעט לעט או משעה מעט לעט, הכוונה מאותה שעה. תיקח מעט לעט, דהיינו עכשיו 15 יום מאותה שעה, נגיד בשעה 12 היה זה, אז עד 12 אחרי 15 יום, או יומית. למה היא נפגה מינה? אם אני מחשב יומית או שעות? לא, לפעמים אתה יכול ב-10 בלילה כבר נגמר לך הזמן. כן, זה תלוי מאיך אתה מחשב. זה בדיוק השאלה שאני שואל אתכם. אז שימו לב, תהיו עקביים איתי. כתבתי את הנפגה מינה, פשוט. בוא נניח, כאשר המולד בליל א', מה זה ליל א'? מוצאי שבת, לא נתבלבל. ליל א' זה לא ליל ב', יום א' בלילה, זה שבת בלילה, זה ליל א'. חל ב-12 בלילה, בדיוק, זה המולד. אם אנחנו אומרים שהולכים מעט לעט, היינו לוקחים שעות משעה 12, לא יומית, שעות. אז כמה יש לנו לקחת שעות? אי, יש שעות, אני אומר, ימים? 15 יום, נכון? לא 16, כי לא כולל את ה-16. לפי זה מותר עד ליל תזן, דהיינו, עד שסיימנו את יום תתוו, סיימנו אותו כבר, התחיל לתזן, יום 16 כבר נכנס, עד שעה 12 בלילה. כי מתי יעברו 15 יום מעט לעט? כאשר כבר נכנס לתזן. אז במקרה כזה, אפילו שהרמב״ם כתב עד 16 ומורי דייק, לא כולל 16, כיוון שכבר הפגימה נתמלאה, בוא נאמר שגם מורי לא התכוון לזה, אלא בדרך כלל הכוונה, שכבר התמלאה הפגימה שלו, ולא, ואי אפשר כבר לברך. אבל אם באמת ב-12 בלילה התחדשה לבונו, כן? היה חידוש לבונו, אזי מולד הלבנה, אזי יהיה אפשר עד 12 בלילה. אבל אם אני אומר שזה מעט לעט, שזה לא מעט לעט, אלא לפי ימים, כן? ומרן אומר שתזן, איך מרן אמר? עד תזן מיום המולד, ולא תזן בכלל. כתב לך מפורש, ולא תזן בכלל. תזן לא נחשב. יוצא לי שאין לברך בליל תזן כלל. כיוון שליל תזן כבר שייך ליום ה-16. כי אנחנו לא מחשבים מעט לעט, אלא מחשבים לפי ימים, ביום ה-15 כבר עבר. אז זה הנפגה מינה, וזה נפגה מינה שיש לה מסקנה, שיש לה. והביאור הלכה מתייחס לזה. הוא מביא את השיטות בכלל שהזכרנו שמותר גם ביום תזן, זוכרים? גם המאירי בשיטה הזאת. והבאנו את הרמה. רמה עם לא עם א', עם ה', מהראשונים, רבי מאיר הכהן. ואומר, הביאור הלכה, אף על פי שאין הלכה כשיטה הזאת שמתירה גם ב-16, כי ביום ה-16 כבר הלבנה מתחילה את הפגימה שלה. אבל מתי אנחנו מצרפים את השיטה הזאת שמתירה ב-16, לא כמו מרן שאמר שב-16 כבר לא מברכים?
בדיעבד אם לא קידש, עד ט"ז, או עוד פעם קידש, אנחנו אומרים ברח, כן? אם אכן, הוא עדיין יום ט"ו, מבחינת השעות, לא מבחינת הימים, אלא שהיה אחר חצי חפתת יום י"ב שעות ותשצת חלקים, אפשר לסמוך על השיטה הזאת, על בעל מור וקציעה, ולברך. נסביר. לרמה, אחרי שהסברנו את שתי השיטות האלה, יש פה עוד שיטה. סליחה, ועוד נקודה קטנה, ובזה סיימנו. הרמה עושה עוד חשבון דק מן הדקה. אנחנו שאלנו אם הולכים מעט לעט או ימים. נפקה מינה, שאם המולד היה ב-12 בלילה, אז מעט לעט יהיה אפשר לברך ב-12 בלילה. בא הרמה ואומר, יש לי עוד חשבון להגיד לכם פה. מה זה החצי הזה? החצי הזה זה 15 יום באמת? זה לא 15 יום. כי אם החודש הוא 30 יום מדויק, אז חצי זה 15. אבל האמת הוא שחודשה של לבנה זה חפתת יום, 12 שעות, ותשצק חלקים. 40 משהו. שכמה יוצא בפועל? 40 דקות. אה? 42 דקות נגיד. שבפועל יוצא לנו שזה לא 15 יום, אלא 14 יום. ו-13 שעות נגיד. אז יוצא לך שאתה צריך לחשבן מעט לעט 14 יום ו-13 שעות. אז אומר הביאור הלכה, אם נגמר לך 14 שעות, 14 יום ו-13 שעות, בליל ט"ז, וכבר זהו, עבר, אתה כבר לא יכול, פה אתה יכול להקל. כיוון שגם הרמה הזו זה סוג של חומרה שהולכים לפי החודש שלהם לא 15 יום, אלא מדויק, שזה פחות מ-15 יום, אז פה אתה יכול להקל בדבר הזה. כן? כי אתה עדיין בתוך ט"ו יום מעט לעט, רק מה? פספסת את החשבון של חצי של חפתת יום. בסדר? אז הבנו את החשבון הזה? יוצא לנו למעשה, הרב עובדיה לא סומך על זה, אבל הבור הלכה מקל בזה. ויוצא לנו שלרמב״ם אין לנו סתירה, אז אין לנו גם סבל בדבר הזה כנגד הרמב״ם. אז ראוי לסמוך על זה, אני חושב, בדיעבד, אם לא הספיק, שאם עדיין לא עבר 15 יום, משעת החידושו של הלבונו, מולד של הלבונו, אפילו שנכנסנו ליום ט"ז, יהיה אפשר לברך, ואפילו שעבר החצי שזה חפתת יום. 14 יום ו-13 שעות. 17 שעות. ברוך תהיה. כתבתי לי את זה פה בצד, שאני לא אתבלבל, אבל אני רואה שלא העתקתי את זה אחרי שסידרתי את הדף. עשיתי חשבון בדיוק כמה זה יוצא. טוב. הדברים פה ברורים, החשבונות האלה? ברורים, ברוכים תהיו. גם אם לא תמיד נזכור הכל, נבין לפחות קודם כל מה המושג של המולד, ולמה החשבון הוא לפי כך ולפי כך. בכל אופן, בגדול יצא לנו שט"ז זה מחוץ לתחום, אלא במקרה חריג שכבר אתה צריך לגשת ללוח ולבדוק מתי היה המולד, ואז אם הספקת, הספקת. טוב, לא רואה פה להביא, להאריך. השולחן ערוך, כמו שאמרנו, לא מלבד שהביא את כל את העניין הזה של שבעה ימים, אלא הביא גם את שיטת מסכת סופרים, שראוי לברך על הלבונו כשהוא מלובש בבגדים נעים. לבוש בבגדים נעים. וזה יוצא אותו מוצאי שבת. אבל נשאלת השאלה, למה לא בערב שבת? הוא עם בגדים נעים בלי הסימן, בלי הלכלוכים של המרק. אז למה לא בערב שבת? אז יכול להיות... אה? או, ברוך תהיה, השתבח שמו, כן, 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 זה התירוץ. למה לא ערב שבת עם בגדים נעים? לפי מסכת סופרים. ממהרים לגידוש. מה מכאן ראיה? שיוצאים מבית הכנסת, לא נדבר יותר מדי בערב שבת, הולכים הביתה. ימהר לביתו. ויש לזה רמות. כי הדין הזה של ימהר לביתו ויגדש, כתוב בסימן רש עין בית בשולחן ערוך. רעב. כן? אבל אין מניעה.
תראה, מי שלא מכיר אותי יחשוש, אבל מי שמכיר אותי לא צריך לשאול אותי את השאלות האלה, זה לא הלוחו, כשאני מדבר על הלוחו זה נשמע יותר רציני. עכשיו, אם ראה את זה לפני ערבי, יש עניין לברך הרי לפני ערבי, אתה אומר ערבי? גם בזה דיברו הפוסקים. אתה יכול לברך, אתה עושה גם הרבה דברים לפני ערבי, זה לא עכשיו... גם אתה לא נכנסת עדיין לתפילה, אז אין בעיה לברך אותה לפני ערבית. אבל עוד פעם, אם אחרי הערבית יהיה לך רוב עם הדרת מלך, תמתין לאחר הערבית. כי תמיד יש לנו את העדיפות של ברוב עם הדרת מלך. יש לנו את העדיפות הזאת. אבל עוד משהו אחד שאני חייב לגעת בו לפני שנסיים, גם ברוב עם הדרת מלך, צריך לזכור את הנקודה הזאת ש... שאחד מברך, כולם עוני ואומן. אנחנו... אני חושב שצריך להקדיש לזה שיעור עם ראיות, כי היום יש הרבה חששות שאולי הוא לא מכוון להוציא אותך, ואז יוצא שכל אחד מברך. אז מה עשית? לא עשית ברוב עם הדרת מלך. אז כולנו, אנחנו יושבים פה כולנו, וכל אחד ברך לעצמו. מה, איזה רוב עם הדרת מלך? רוב עם. זה שאחד מברך וכולם עוני ואומן, וזה רוב עם. לא שכל אחד... הוא סיים שלוש שטיבות לפניו, ואז עונה לו. כמו ב... אני חושב שבדבר הזה, שנייה, אף על פי שבברכת המזון הרבה נהגו כך, נכון, הרבה נהגו כך בברכת המזון, במיוחד שבדורות האחרונים שנחלשו ולא כולם מקשיבים, הרבה נהגו כך. הרבה נהגו כך, בלבונו לא חושב שעשו כך. ברכת הלבונו היו מקשיבים ועונים אומן. אני צודק או לא? מישהו יכול להגיד לי אם אני צודק? ברכת הלבונו לא היה כך. זה לא ברכת המזון, אתה מבין? נהגו כמו ב... כמו בעומר. עומר לא כל אחד היה מברך לעצמו, זה אני ודאי זוכר. אחד היה, ואני זה, ודאי אני זוכר. כולם עונים את זה, שומעים, למה פה אתה לא מברך ומקדים שלוש תיבות? זה הדבר של ברוב עומר הדרת מלך. בסדר? אמרת על ברכת המוזר. אבל בעיה פה. תמיד יש אחד שמקדים במילה אחת. אבל פה בטח כולם אומרים. בעל כולם, בעל כולם. הוא מכוון להוציא גם הרבה. אצל האבלים. אם ישכה יום אחד יוצא ב... שדר פרוס עוד איזה... ברכת הלבנה כולם פה אומרים... תיקולה, גלו, תיקולה. מה אתה אומר? אלא... בעומר, הוא מכוון להוציא גם את מי שפספס יום. איזושהי סיבה. מה זאת אומרת? לא קשור, לא קשור. לא, שנייה, אינו, תן לו רק... אם פספסתי יום בעומר, נו, את הברכה, אני לא יכול לברך לי יותר. זה חלק מהשיטות. כן. חלק מהשיטות. בסדר. כן, נו, בסדר, הלאה. אז מי שמוציא, מי שמברך פה בעצם קם ועומד, הדעה שלו זה להוציא את כולם בכל מקרה. נכון. אבל פה לא בטוח כבר שהדעה שלו להוציא את כולם. ודאי, אחרי זה למה הוא מברך בכל? שיברך לעצמו. מה הוא מברך בכל? תגיד לי, מי שעומד פה לקרוא מגילה, הוא צריך להגיד אני מוציא אתכם מדי חובה, מה אתה עומד פה שם? אנחנו מחכים לשמוע אותך. מחכים לשמוע אותך, כולם מחכים לך, עיני כל העם. נציג שלנו. בסוף הוא אומר, או, שכחתי להתכוון לך. עושית חוק עומד וכל העם. והחששות שבאו, אבל לא מקהילתנו. לא שמענו בעולם בקהילת תימן, אני מכוון להוציא אתכם בקריאה הזאת, וגם לשלוח מנות של מחר. שמעת פעם שמוציאים ידי חובת משלוח... שהחיינו... שנייה, שמעת פעם שמכוונים להוציא ידי חובה בקריאת מגילה, שהחיון הוא של קריאת המגילה שיפתור את המשלוח מנות? אולי אני אברך היום שאני אוציא אותך בכזית מצה, בפסח? איפה שמענו? נפסל בלינו. איפה ברכה? היום אני אברך אותה, היא תפתור לי את מה שלמחר בבוקר. ברכה אולי גם ארוכה. אז מה אם היא ארוכה? מה? כל העולה... היוצא מריכוז. כל העולה... אתה יודע, מה זה יתרכז? וכשאתה קורא לעצמך במה אתה מתרכז? מרכוז, לא ריכוז. מרכז המזון יותר ארוכה. טוב, מנור התמור. נעשה את זה קצר. לדעת הרמה, אני כן כתבתי, אין לברך אחר 14 יום ו-18 שעות. כן. טיפה פחות. כן. זאת אומרת שאם המולד היה ב-12 בלילה, בשעה 6 הוא כבר לא יכול לברך באותו יום. דברים בפונה ונכנסים בלב, שלא לכם. כן, אני אומר לך... נכון, מצב לצורך. מה זה... נגיד לזה, עדין. אה? עדין. עדין אתה... עדין, עדין. אמר לי, אני כבר... לא, הרגת.
אנחנו גסה, קוף צדיק א', גסה. תמיר, דיבר עם מישהו מכם? כן, דיבר איתי. תעזור. דעס, אל דעס. תתקשר, תתקשר אליו, עוד יבוא. כל המעלים גסה, קוף צדיק א'. כל המעלים עינו מן הסלוגוחו תחתו עוד ידו לו. גרסינה לתאם תנר יחיו ברוב מדיפתה. רבי יהושע בן גרוחו אומר, כל המעלים עינו מחילה מן הסלוגו, כאילו עובד עבודו זורו. כתיב אחו איש שומר לכו פני הדבורים לבוא ואחו בלי יעל. וחתיבתם יוסרו אנשים בני בלי יעל. מה להלן עבודו זורו, אף כאן עבודו זורו. וג'רסינו נמאתם, רוב פפו, הוו, גס הלג בדיר ג'ו. איש תמיד קרעה בעולם מפל. חלש דעתה, אמר השטו יחייב מנדסן אלן, כאילו דיבר על עצמו, מנדסן אלן יתחייב. כי מחלל ישבו זאת, וכעובד עבודו זורו. אמר לחיו ברוב מדיפתה לרוב פפו, שמע עוני בו ליודוך ולא פרנסתו, זה מה שקרה לך. דתן יורד ביו, שוע בן דורחו אומר, כל המעלים עינו מן הסדוגו, חופה. ואף זה, וכל זה אף לג'ודול, לפי שמדגדג הקודש ברוך הוא עמוהם אפילו כוחות הסעורו, לטוב אוזון לעולם הבא. כמו שמוסינו בנחומיש ג'מזו, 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 לא ג'מזו. כג'רסינא נתן, אומרו עליו על נחומיש ג'מזו, שאו יוסום בשתי עינו, וג'ידם בשתי ריודו, וגיטיע בשתי רגלו. ואויו כל ג'ופו מול השיחין. והוא יתום יתופו מונחת על ג'לבי ספוליים של המים. פעם אחת הוא יתום יתופו מונחת בבית רוע, ויגשו תלמידו לפנותו. סכנה, כן? אומר לו, פנו את הכלים, ואחכוך פנו את מיטותי, שכל זמן שמיטותי מונחת בבית לא יפול הבית. פינו את כמו רבידו ברהבו, כמדומני שהכניסו לתוך הבית, שהיו בו מזיקים, אמרו לו, זכו זוך פסיון, שלא יקרה כלום. פינו את הכלים, ואחרי זה נתנו לו שם להילחם עם שד אחד, שיש לו שבעה ראשים. לא פשוט. אמר להם, מה הכנסתם אותי לסכנה? אמרו לו, אנחנו יודעים שיש לך זכויות, ואתה חוזי, ואתה יכול להתמודד איתו. פינו את הכלים, וואה, מה יש לו הזה, המג'נון הזה שהיה לו שבע ראשים? כל פעם שהוא נלחם איתו, הוריד לו ראש. היו לו דעות כזבות, וכל מי שהיה יושב לידו, היה מחליש אותו בעבודת השם, מכניס לו כפירה, מי אמר שיש השם, איפה זה? חכם גדול היה, מכניס לו דעות, איפה תוחל את המתים? כתוב בתורה, תביא ראיה. היה פוגע כל כך באנשים והיה כל כך חריף, שהמחשבה שלו הייתה שקולה, יכל לעבור מפילוסופיה למחשבה, כמו שבעה ראשים. אז הכניסו מישהו מלמוד, שידע להתמודד איתו, וכל פעם שנלחם איתו בהוכחות, הוריד לו ראש אחר, עד שניצח אותו. אבל אמר להם, איך הכנסתם אותי לסכנה? יכל לגרום לי בעצמי כפירה, עד שהורה רוצה. פינו את הכלים, ואחר כך פינו את מיטותו מיד נובע לבית. אומרו לו תלמידו, רבנו, וכי מאחר שסדיק ג'ו מורתו, מפנם העולתו כוך בג'ובוך, אומר לו, אני ג'ורמתי לעצמי, שפעם אחת הייתי מלך לבית חומי, והוא יועמי מסוי, שלוש חמורים, אחד של המאכול, ואחד של המשתה, ואחד של המיני מרודים. נזדמן לי עוד יום אחד, אומר לי, ריבי, פרנסני. אמרתי לו, המתן עד שאפרוג מעל החמור. לאחר שפרגתי מעל החמור, נסתכלתי לאחורי ומסותי ומת. נופלתי עולו ובוכיתי עולו ואומרתי, עינו שלא חוסו עולכו, הסתמו. יודו שלא חוסו עולו ויגוססו, רגלו שלא מיהרו לפרוג מן החמרה. לא, שלא, למה שלנו? יגודו. ולא נתגורר עוד דעתי עד שאומרתי יהא כל ג'ופו מוקשחין. אומר לו רבי עגיבו, אוי לי שראיתיך בכוך. אומר לו אשריך שראיתני בכוך, שאלמלא לא ראיתני בכוך, לא נתגיימה בסדגותי. זוכרים רבי עגיבו, שבא בשיעור שעבר למדנו שהוא בא ואמר, לא, יכול לתת עוד, כפי הממון שלך תיתן עוד, שכנע אנשים, נתן להם לתלמוד תורה, אני אתן לך, אני אשקיע בעסק שווה. הלך, נתן לילדים. תלמוד תורה. רבי טרפון. כן, רבי טרפון, נכון, עם רבי טרפון. כן. ואמי גרו לנחומיש ג'מזו,
דכל מילה תודה ערוץ על גולה, היו אומר ג'ם זו לטובו. זימנו אחד הבוער רבון הנשת דור דורון, ורבי עקיבא היה תלמידו, מה היה אומר? כל מן דה עבד רחמון, או לטוב עבד. אותו סיפור בשבת, מראה בשבת עם הטור נרון, שבא אריה וטרב אותה, והחמור, חמור, נכון, והנר שקבע, ואז הוא הבין שהשולדים עם בואו, שיורדים בואו לא, אז הוא כריבו אמר, כל מן דה עבד רחמון, או לטוב עבד. וריבו אמר, ג'ם זו לטובו. אמרה בה, זימנו אחד הבעור רבון אלה שדור דורן גם ממלכו, אמרה, בהדה מנה שדר, בהדה אנחנו משג'מזו דהום הלומות בניסים, שדור בהדה מלא תפסגו דאבון עם טובות ומרג'וליות, אזל, בוט באו דיורו, ישן, נח באותו לילה, ויואלן שם בלילה ההוא, הוא בוט שם בליליו, תמות, גומו הן הוא בריוני בליליו, שגלו למידע הוא בספרונטו, דהיינו בארגז, ומליו עפרו, מילאו אותו עפר, לקחו את כל האבנים הטובות. למחר כי חזו דמלי עפרו, אמר ג'ם זו לטובו, כמעט עולה, אתם פתחו לשים פה אותו. חזיו דמלי עפרו, אמר גסור, אחוכה גם חויכה ביהודוה, מה זה ככה עושים לי? תגוד עלן המקטלה, אמר להם תהרגו אותו, אמר ג'ם זו לטובו. אתו אליו זוהור לטוב, ידמי לי כחד מניהו. אמר לה הוא דימו היה עפרו מעפרו דעברו מבוהון דוהו דעבו שדה מן עפרו והוו חרבה ג'ילה והוו ג'ירה כתכתיב איתן כעפו חרבו כגשת נדוף גשתו הוות האם מדינתו דלו הוו מסד המכבשה בדגו על המיני וחבשוהו ראו וואו זה הולך טוב עיילו הוא לבית ג'ינזוד המלכו ומליאו לשים פה אותו אבונים טובות ומרג'וליות הבאת לנו נשק טוב אתו בוט באי דור אתו אמרו לה מי אמטת בהדוך לבי מלכו מה הבאת איתך לבית המלך דעבדו לך כולה היה אמר לו מי דשג לי מהאחו גומו אינה הוא נמה אמטו מהו עברו הביאו למלך מהעפר הזה חשבו שגם ילך להם בדגו מנה ולא הוא חרבה וג'ירה גטלינהו לכולהו בני דיורו והפוסק עם סדוגו בו רבים אינם ואינם נותנים חתום ג'ודול שג'ורם עם שנת בשורת לג'רסין הנתם אמר עם ביו חנון אין את ג'שומים לעשורים אלו בשביל שפוסק עם סדוגו בו רבים ואינם נותנים שנאמור נשאים ורוח ורשם אוין איש מתהלל במטה שוגר מה זה מתהלל במטה שוגר? פוסק צדקה ולא משלם כן נשאים ורוח בדיוק והור נדף בכל כוחו לחלק סדוגו יותר ממה שיש לו הקדוש ברוך הוא מרבה סחורו וממציא לו מועות לתת סדוגו ואנושים הורונים שיגבלוהו כי חשוב שגם יהיו אנשים הגונים כי אם כן לא עלה ביודו סדוגו כמו שאמר ירמיהו ויהיו מוכשולים בכל עת אמר רבי יצחק מידך הדיב רודף סדוגו וחסד עם סוחה עם סדוגו וחובות משום דה רודף סדוגו עם סוף סדוגו משום דה רודף סדוגו עם סוף סדוגו אלו אמר רבי יצחק כל אור עודף סדוגו, הקדוש ברוך הוא ממציא לו בני אדום הבונים לעשות בו עם סדוגו כי דור השראה בו הנה, דור השראה בו מי דחת אם יהיו מוכשולים לבונחו בעת הפכו עשה בו הם אומר ירמיהו לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם אפילו בשורש הכובש אם תסרום לעשות סדוגו אך שילם בבני אדום שאינם מהורונים שלא יגבלו סחור עליהם מפה למדו הפוסקים שזה דבר מאוד חשוב לדעת למי אתה נותן וכבר דיברנו, אז מה תעשה עם אלה שמתחזים? אז או שיש לך ספק, תור אותו בסכום קטן. איפה שאתה יודע שבאמת יש מה לתת, אז שם תיתן סכום נאה יותר. איפה שיש לך ספק ולא נעים, ואתה אומר אולי זה, הרמב״ם כתב אין מדגדגים, גם אתה אל תדגדג יותר מדי. סכום הגבוה. אתה לא יכול לדעת, אתה בא אליך אחר. יש מקרים שאתה כן יודע. הוא אוכל יותר טוב ממך, הוא שותה יותר טוב ממך, הכל... אז דיברנו, אבל אין מקרים שאתה יודע שבאמת צריך צדקה. אתה יודע שאתה יודע, אז פה, שם תיתן את הקרן היפה. רבי יהושע בן לוי אומר זוכה לבון עם בעלי חכמו, בעלי יושב, בעלי הג'ודו כדי יתעלל, וכוח סחרו ג'ודו כדי ג'רסינא אתה אמר רבי אבהו, שואלו את שלום בן דוד, עד איך מכוחו של הסדוגו אמר לנסור ומה פרש דוד אבו? פיזר נותן לאביונים, איך הוא אמר דוויד אבו? מותר להגיד את השם של האבא? אבו מורי, מה דוויד אבו? אולי לא אמר ככה, בדיוק, המדרש כנראה אמר ככה, בדיוק.
שואלו עוד שלא... פיזרנו אותן לו אביונים, סיפגותו עומדת לו עד, גרנות הורום בחובות. רבו אמר, נהכו. איפה יש לנו ראייה על כוחה של הסדוגו? הוא מרומי משכון, מסוד הצלועים מסג'בו. למה? רבו. לחמו ניתון, ממון העמונים, עזרים עם אדונו, עושה שמיים רואו, חסים שתקל אדונו, יום בכל אופן כנחו. יאמרתו. יחב איני שלום, בטעם, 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 יחב איני שלום, בט